שוב קורה. פעם עוד היו לי את הכוחות להתמודד עם זה, אבל היום אני כבר לא מצליח. לא יכול. כשהייתה לי את האפשרות הזאת, לא השתמשתי בה. פשוט התעלמתי ממנה. כשזה עוד היה קל יותר, יכולתי לעצור את זה. אבל עכשיו, כבר מאוחר. אני לא יכול. שוב הדממה המוכרת הזאת. אני חושב שהגיע הזמן. במקום שני. אני חושב שכאן אני פשוט מתחבר הכי טוב. מתחבר למקום שבו תמיד רציתי להיות. מתחבר לעצמי, לעבר שלי. החלק הזה של להיות לבד, תמיד הם אמרו לי שהמקום הזה הכי טוב בשבילי. ניסיתי למצוא מקום אחר להיות בו, אבל כמו מגנט, פשוט נמשך חזרה למקום הזה. בפעם שהייתי מגיע לכאן, הייתי יושב ליד העץ שלי בגינה. אמרתי לו, כשנתנו לך את האפשרות לבחור מה אתה רוצה להיות, בחרת להיות איש הפח, שר לב ורגשות? אני לא מבין, איך הוא בחר ללכת אל החוסם הגדול מהריצות ולבקש לב, להרגיש ולאהוב? את האמת? אני ממש מקנא בך. גם אני הייתי רוצה להיות ככה. אתה פשוט עומד כאן. לא משנה מה אומרים לך, איך התנהגו אליך. אתה פשוט תמשיך בשלך. בלי להיפגע מאף אחד. אבל העץ לא היה עונה לי. כמו כולם. זה לא קל ככה להיות מנוגד לכולם. ההפך הגמור. לא סתם תמיד אומרים, הלב הוא לא מחסן. אבל לא יכולתי לתת את המפתח למחסן הזה לכל אחד. וגם עד שמצאתי למי לתת, שברו את המפתח בתוך המנוע. לא נתנו לי להתבטא. אני התחלתי להילחם ולתת לעצמי את האפשרות להגיע למקום שרציתי. אבל זה היה מוכן. אני כאן, שוב, במקום שבו תמיד הייתי. גם כשהייתי סביבכם, עדיין הייתי כאן. ועכשיו אני שוב פה לבד. מחכה שזה יעבור. גם אם אעצום את העיניים כשאפתח אותם, הכל יתחיל מחדש. הכל יחזור להיות בדיוק כמו שהיה. חשבתי שאם אברח משם ואגיע למקום שתמיד אמרתם שזה המקום אליו בורחים ושם תמיד ידעו לעזור לך, אבל לא, זה לא עזר. אני לא שופט אותם, וגם לא חושב שלבוא בטענות על מה שעשו כאן יעזור, כי בעצם כל מה שנשאר לי לחשוב מתוך כל המצב הזה, שכולם היו נגדי בקבוצה אחת, יגרום לי להגיע למקום שאני בדרכו אליו. ככה בכל אופן אתם סיפרתם שהוא קיים, ואני לא בטוח שזה נכון. למה שאני אעניין אנשים? פעם לא הייתי בקדמה, פעם לא נתנו לי את ההרגשה של להיות מקובל, שכל החברים מסתובבים סביבך. האמת, הייתה פעם שנתנו לי את ההרגשה והפכו אותי למקום ראשון, אבל בפעם הראשונה שהגיע רגע הבחינה, רגע האמת, גיליתי שאני לא בקדמה. ולפני שהייתי בתיכון, תמיד זה סבבה סביבי, הרגשתי את זה, איך שהחברים היו דוחקים אותי ממש לפינה. אני לא אשכח. ישבנו בכיתה בזמן שחלקו את החדרים לטיול השנתי וכל החברים חלקו את עצמם לחדרים, ואני ישבתי ואף אחד לא קרא לי. גם לאחר מכן כשבכיתי, בא אליי אחד החברים ואמר לי, בוא תהיה איתנו בחדר. אבל זה המשיך כאשר אף אחד לא רצה לשאול לי על המיטה שישנתי בה. גברתי עליהם ואמרתי שאתם לא אלה שתשברו אותי. אני חושב שזה לא כל כך מעניין מה עבר עליי ומה בעצם קרה. זה שוב קורה. פעם היו לי את הכוחות להתמודד עם זה, אבל היום אני כבר לא מצליח. לא יכול.
חושב שהגיע הזמן. אמא, עכשיו כבר אין לך ברירה אלא להקשיב לי, ולכן את פה. קוראת מילה במילה את כל מה שכתבתי. אני גם רוצה להאמין שהעיניים שלך מלאות בדמעות, שאולי קצת יעוררו אצלך רגשות שהיו חבויים במשך השנים האלה. אולי קצת תביני במה טעית, איך לא התנהג בסדר כמו כל אמא אחרת. אבא תמיד היה דואג לבוא ולהסביר לי כמה שזה לא קשה כמו שזה נראה, ואפילו כשהתחלתי ללכת עם בנות, ואפילו שכבר לא שמרתי שבת, עדיין הוא חיבק אותי כדי להסביר לי שאין קשר בין המצווה לעבירה. אבל את, שאם הפסקתי לשמור שבת, אמרת לאברהם שאח שלו הגדול, גוי, אסור לשתות ממנו מהיין, אסור לצרף אותו למניין, אמרת לי להרגיש שאני באמת אדם בלי עתיד. תמיד דאגת להגיד לי שהישיבה תגן עליי, אבל כשברחתי מהבית כדי להיות מוגן שם, בלי לחשוב פעמיים, החזירו אותי אלייך. ואת יודעת, יש דבר אחד שאותו אני לא אשכח. תמיד דאגת לתת לי את ההרגשה שאבא, אבא אשם, אבא כועס עליך, הוא לא אוהב את הדרך שלך. אבל הספק הזה היה בראש שלי עד הרגע שישבתי בגג. אני בטוח שהבנתי שאבא תמיד רצה את טובתי, ואת רק רצית לגרום לי לשנוא אותו. אני מקווה שהדמעות שבעינייך יגרמו לרגשות שלך להציף אותך, שלא תצטרכי לשאול למה הבן שלי כבר לא פה. ביי, אמא.